את הלב של האפליקציה הזאת, כי היא עשתה את כל הסיטואציות בטיקטוק. תעשו את זה. אני לא הבנתי בכלל את המהות של טיקטוק לפני כן, ופעלתי כאומן ושחררתי שירים ועשיתי הופעות. והיא לימדה אותי את האפליקציה הזאת, וכמה ענק הדבר הזה, וכמה השפיע על החיים שלך ושלי באופן אישי, אני שרוף עלייך. ואין כמו טיקטוק, חברים שלי, אין כמו טיקטוק. האור שלנו זכה, ולקח את זה ביושר ובחן, ואיך אומרים... קודם כל אני חייב להגיד משהו בפורום הזה. אין בן אדם שמפרגן יותר ממנו, מלא אהבת חינם. מלא אהבת חינם, תמיד הוא עוזר לי, תמיד אם אני צריך שאלות או משהו, תמיד פה לענות לי. הוא עונה לכולם, מפרגן. אפילו אני אגיד לך משהו, לפני 3 שבועות הזמנתי מונית, הוא הגיע לי. אתה מבין איזה קטע? זה נכון, זה נכון. היית ממליץ לו לעשות הישרדות? בוודאי, יש לו את זה גם, אתה יודע. אתה מכיר את אור, שהוא דופק לך את המבט הזה, עכשיו אתה לא יודע אם הוא רציני או צוחק, פוקר פייס, וזה מה שאתה צריך בהישרדות, זה פוקר פייס, והשנה, העונה זה עונה של משפחות. איך זה יעבוד? אני חושב שאנחנו הפרשנים וכל הקהל, איך אומרים, יהיה לנו אתגר מאוד מאוד קשה בכדי להבין האם אבא או ילד שמדיח את האבא, איך הקהל יקבל את זה, איך אנחנו הפרשנים נקבל שאבא ידיח את הילד שלו, מאוד קשה. יצפו, איך אומרים, לעונה מאוד מסקרנת. הכי חשוב שאתה לעולם לא תדיח את... היית עושה הישרדות? אבא שלי ידיח אותי, דרך אגב. היית עושה הישרדות? למה לא? אני לא שולל כלום, בטח. מה אח שלך? למה לא? באהבה רבה, ברור. אם יהיה איזה אולת VIP אולי. יכול להיות. אני אגיד לך משהו, אחרי שיצאתי מהאח עכשיו חזרתי להתאמן וזה, אני מכין את עצמי. מחכה לשנה הבאה, עד אז בעזרת השם, אתה יודע, אני צריך לפתח קצת קוביות בבטן, להיראות טוב על המסך, אי אפשר עם כל עלייה הזאת שדבוקה לי פה. אתה יודע, הוא הולך מלא על ההשקות, למלא אירועים מזמינים אותו והוא אוכל כל היום, אז הוא חייב. שלום, מה קורה? מגיע לך מזל טוב, קמפיין חדש? אתה מעודכן, כן. סרנו את זה. ממש מרגש. איך את ככה מתרגשת מהקמפיין הזה? ברור, זה מטורף, זה מותג בינלאומי, ממש לא מובן מאליו. זה כבוד. עכשיו, לקמפיין? האמת שזה לא באמת קשור לריב של הקונסילר, אבל אם כן, וואלה, היה שווה. עשית את זה. וואלה, היה שווה. אנחנו כאן באירוע של טיקטוק, את צופה ככה בטיקטוק? יש לך טיקטוק? ברור, למה יש מישהו שלא ב-2 בלילה עם העיניים כאילו לא מצליח להירדם ולא גולל, ברור. אני מכורה גם ספציפית לסרטונים של כזה, כל ה-ASMR וזה חולה על זה. באמת לעשות טרנדי וכאלה? אני צופה אדוקה. מכורה. מה הטרנד שאת הכי אוהבת ככה לעשות? טיקטוק. שאני עושה? וואו, אני עושה מלא את הטרנדים האלה של הילדות עם הריקודים. נגיד את דיבה is a fever. אומייגאד. פימל ורז'נובה הסלה, אומייגאד. אני עושה איזה 100 כאלה ביום, אבל לא העליתי בחיים. את בקשר ככה עם החברים מהאח הגדול? כן, מה שאפשר. בעיקרון היה לי ממש חשוב לחזור הביתה ולהיות עם אנשים מהבית שאוהבים אותי, שמכירים אותי, אנשים שיעטפו אותי, וברור, אני בקשר עם כאילו כל מי שהיה חבר שלי, ברור. מי החברים שלך ככה? וואי, האמת שבאופן מפתיע, גם אנשים שלא היו חברים שלי בבית, אנחנו סבבה היום, אבל אני מדברת עם יוסי, אני מדברת עם פרידה, אני מדברת עם כולם. דני, כאילו, אני ודני כאילו סוג של חברים. ממש. מצב שנראה אותך בעוד תוכנית ריאליטי? נגיד הישרדות? אימא'לה, למה כולם אומרים את זה? לא נראה לי, לא נראה לי. לא יודעת, לא, never say. את עייפת דברים מריאליטי? אימא'לה, רק יצאתי, ברור שאני עייפה. אני אפילו לא חושבת על זה. כיף לי עכשיו, כיף לצאת משם. איך התגובות שאת מקבלת בחוץ? וואו, מלא אהבה. מלא אהבה, כיף. הלב שלי מתפוצץ. בטח עוצרים אותך הרבה ברחוב לסלפי וכאלה. את אוהבת את זה? כאילו, ברור, זה אהבה, בסופו של דבר זה לא מובן מאליו, ואני לא מבינה אנשים שלא נחמדים לאנשים שבאים ומנסים להראות שהם תומכים ורוצים תמונה, מה יש בזה? כאילו 2 שניות, הכי באהבה ובחיוך, ברור. יוצא שיר חדש. באולפנים וכאלה? אני עובדת על שירים חדשים, יש הרבה כיוונים מעניינים, ובקרוב תשמעו הכל. ואת בקשר עם החברים מהאח הגדול? את האמת שאני חברה כזה של כולם, אתה יודע, בחוץ זה קשה לשמור על קשר יומיומי, אבל כשיוצא, ברור. היום הדר קיבלה קמפיין חדש, מפרגנת לה? חד משמעית, הכי שמחתי בשבילה בעולם, מגיע לה. היית מאמינה שהריב של קונסילר יהפוך לקמפיין? אתה חושב שזה קשור לריב של הקונסילר? למה אומרים את זה ככה? אני לא יודע. תשמע, אני לא יודעת אם זה קשור לריב של הקונסילר, אני חושבת שהדר בלי שום קשר לריב של הקונסילר הייתה מהממת ומגיעה לקמפיין בלי קשר לריב הזה, כן? אין שום קשר בעיניי. אבל אם זה מה שגרם לה לקבל את הקמפיין, הכי כיף בעולם. ראית אחרי זה קמפיינים נוספים שהציעו לך ככה? כן, יש כל מיני דברים מעניינים על הפרק, שגם בקרוב תדעו. ברוך השם, יש עבודה, עובדים. כיף. מי זוכה היום? נועה קירל או אנה זק?
וואו, אין לי מושג, אני מתה על שתיהן, אני חושבת ששתיהן מאוחדות בצורה שלה, כל אחת מהן, ויאללה, מי שתזכה, תזכה, אני חושבת ששתיהן מהממות באותה מידה. עכשיו התחיל הכוכב הבא גם, וגם עומת הישרדות, אז מה את הולכת לצפות, בהישרדות או בכוכב הבא? את האמת שאין לי זמן לראות טלוויזיה בכלל, אני תמיד מתעדכנת דרך הטיק-טוק, וזה מה שאני אעשה גם הפעם. ערב טוב אור, מה שלומך? ערב טוב, מה נשמע? הרבה זמן לא נפגשנו, גם שמעתי שקיבלת קמפיין חדש. האמת שעוד לא, יש דברים שעוד לא סגורים, אבל לאט לאט בעזרת השם. שמועות שקיבלת קמפיין. אתה יודע מה זה שמועות. יש מצב שהן נכונות, יש מצב שלא. אנחנו כאן באירוע של טיק-טוק, אתה עושה כל מיני אתגרים בטיק-טוק? האמת שיש לי טיק-טוק, יש לי סרטונים בטיק-טוק. אני מהאתגר של הרולאפס עוד לא עשיתי אתגרים וכאלה, אבל אתה יודע, אולי עכשיו בעקבות היציאה שלי מהבית והכל, אולי אני אחזור לעשות אתגרים. תעשה פה איזה שיתוף פעולה עם איזה יוצר תוכן. למה לא? אני לא שולל כלום. תמיד טוב לעשות שיתופי פעולה. מה איתך בימים, למה אתה עושה? ברוך השם, חתמתי בסוכנות של זוהר יעקובסון. יש המון דברים טובים על הפרק, ולאט לאט תגלו. איזה כוכב אתה אוהב ככה הכי הרבה לעקוב אחריו בטיק-טוק? האמת שאני אוהב את כולם, אין לי איזה מישהו שהוא מועדף, אבל מחכים לראות מי, אתה יודע, מי זכה, רוצה להיות במתח קצת. מי זוכה היום, נועה קירל או רן זק? שתיהם. מה השירים שככה אתה אוהב ככה הכי לשמוע? את השירים שאני אוהב לשמוע? מה המוזיקה שמעודפת עליך? האמת שאני שומע הכל, מיינסטרים, היפ-הופ, כל מיני סוגי מוזיקה. אין לי איזה משהו שהוא מועדף, אתה יודע, יש לי פלייליסט שהוא הכל מהכל. אתה בקשר ככה בחברים מהאח הגדול? בטח, ברור. מי? כולם. יוצאים ככה הרבה למפגשים וכאלה? אנחנו יוצאים, נפגשים, אתה רואה, נפגשים גם פה עם חלק, בכל מיני אירועים, כן, נפגשים. שמעת שהדר היום קיבלה קמפיין חדש? כן, שמעתי, ראיתי, מברוק, מזל טוב. כן, לה. חד משמעית, אוהב אותה מאוד, מגיע לה מה זה. מיכל, מה שלומך? מעולה, מה שלומך? אנחנו באירוע של טיק-טוק, את אוהבת את האירועים שלהם? אני מתה על האירועים שלהם. כן. היום יש פה בעצם קרב בין נועה קירל ללאנה זק, אז מי את חושבת שיבחר היום? וואו, שאלה קשה. האמת, אין לי מושג. אני מאחלת בהצלחה לשתיהן. איזה שיר של נועה את הכי אוהבת לשמוע? פאוץ', אני ממש בסיסית בקטע הזה. שלאנה, שמעת השיר החדש שלה? וואי, אני ממש אוהבת את לא להתאבסס. האמת, אני מתה על כל השירים שלה, אז בחירה קשה. ומי את חושבת שהכי מגיע לו לזכות כיוצר התוכן של השנה? נראה לי מי מועמד? הרבה? עידן ברוליה. מגיע לו ברמות. הוא מוכשר בטירוף ואני מאוד מקווה שהוא יזכה. על איזה יוצר תוכן את הכי אוהבת ככה לעקוב? אני מאוד אוהבת לעקוב אחרי עדן דניאל גבאי. הוא מוכשר, הוא קורע אותי מצחוק, וחבל שהוא לא מועמד. כן. את השתתפת במרוץ המיליון, איך היה החוויה? היה כיף בטירוף וקצר בטירוף. היית רוצה לעשות את זה שוב? וואי, ברור, הלוואי. בקשר שם עם החברים? כן, האמת בקשר יומיומי, בעיקר עם מירי ורחלי, וגם עם עוד כמה מתמודדים. לא, אני לא אחמיא לך יותר מדי. לא רוצה לחפצן, בכל זאת אני זוכרת איך זה להיות המנחה הצעירה בטלוויזיה לצד המבוגר. ועכשיו אני בעצם קולטת שאני האלסטן שלך. לא, אל תנסי לעשות את עצמך מבוגרת, שלא יודעת מה זה טיק-טוק, בואי, את יודעת מה את עושה, וגם האלגוריתם מאוד מאוד אוהב אותך. טרנדים אתם הכי אוהבים לעשות בטיק-טוק? איזה טרנד הכי אהב? אני לא מכירה טרנדים. נכון, אתה יודע למה? כי היא לא רואה טיק-טוק, ואז מה שזה עוזר לי, אני עושה עליה את הטרנדים. אז נגיד כשהיה את המיניון, לאפר את הערכים הקטנים שלך למיניון מבלי שהם יודעים? הוא עשה לי משהו עם פירות מגעילים. והוא עשה לי... חושפת פה את כל הדברים. הלו, זה באישור אמא? ביצה. עם הביצה המתפוצצת הייתה. כל מיני טרנדים, כל מה שאני יכול... הטרנדים של הריקודים אתם גם אוהבים? ריקודים וכאלה? אנחנו לא הרבה ריקודים. למרות שאת מכירה, תני לי לספר לך שזה לא משחק, כן, הראש נדלק, זה את מכירה. נכון. אנחנו פחות רוקדים, יותר מדברים. רגע, תעשי עם הבאז. קודם כל תעשו ביחד, כולכם עושים הרבה טוב בטיק-טוק.